אני היום מדבר הרבה. סוף הזמן. אז נדבר קצת על פסח. יש בגבורת השם אמר על אומר שיציאת מצרים הוא יסוד היסודות ושורש הכל, שכל זה מורה כי יציאת מצרים בעצמו, חוץ מהניסים שנעשו ביציאה, הוא יסוד האמונה שעליו נבנה הכל. והוא ממשיך, הוא ממשיך לומר שהעיקר שלה, שיציאת מצרים, בלי יציאת מצרים, בלי פסח, אין שום דבר. זאת אומרת, העבודה שמחכה לנו זה עבודה עיקרית, שמהעבודה הזה נבנה כל היסוד של התורה. הוא ממשיך הגבורת השם ואומר שמצרים היא בדיוק ההפוך של, ההפוך המוחלט של עם ישראל. שעם ישראל הוא צורו ומצרים היא חומר. ככה הוא אומר, הוא אומר שעם ישראל שרואה שהיא צורה נבדלת והיא צורה חסרה, והצור הזאת היא החירוס האמיתי, והמצרים הם החומר בעצם. כן, נמצא כי המצרים דומים ונמשלים לעניין החומר, וישראל הם נמשלים לעניין הצור. ודווקא בגלל עם ישראל היא יותר עם ישראל במצרים, ומצרים היא יותר מצרים מול ישראל. זאת אומרת, מצרים, כל אחד שפוגש את היפוכו, אז הוא זה מעורר תודעה למה ש מה שהוא באמת. עם ישראל הבין הצורו בזמן שהוא ראה את הרוע של החומר המוחלט של מצרים, ומצרים הפוך, בזמן שהיית פוגש יהודי, היא נהייתה יותר מצרים. אז היציאת מצרים, מכאן רואים במהל, בכל הפרק הראשון, שהוא לא רק עובדה שיצאנו מצרים, הוא לא רק עובדה שיצאנו מעבדות לחירות, אלא שזה בריאה חדשה או פתיחה חדשה של מין חיים חדשים בזכות היציאה הזאת. קצת דומה במתן תורה. במתן תורה כתוב שבהתחלה, אם קוראים בפסוקים, הגילוי השם היה כמו ברקים, ואחר כך, באותם פסוקים, מיד אחר כך, זה היה לפידים. והמרן מפרש מה ההבדל בין ברקים ולפידים. ברקים זה נתגלה וזה נתעלם באותו רגע. זאת אומרת שלפני מתן תורה הרוחניות הייתה כל כך גדולה, כל כך אינסופית, שלא היה שייך לתפוס אותה. כמו ברקים, רואים וזה נעלם באותו רגע. גילוי שנעלם הנעלמות שלו זה הגילוי, והגילוי נעלם. זאת אומרת, זה העצם של התפיסה, אי אפשר לתפוס אותו, והאי אפשר לתפוס אותו גם מגלה בעצמו את נס, את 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 סוד גדול. אחרי מתן תורה הברקים נהיו לפידים. לפידים זה נשאר, אפשר גם להחליף את זה, לתת לך לפיד, אתה נותן לי לפיד אחר. זאת אומרת, אפשר לך, אפשר, התורה נהיה חלק מהחיים של היהודים. זה רס, מפה רואים שמתן תורה זה לא רק שהאמת ניתנה לעם ישראל, אלא שנתינת האמת לעם ישראל שינה בעצם טבע של עם ישראל, שעם ישראל נהיה מעצמו עכשיו עם נצח. לא רק שהנצח מתגלה לבני אדם בר מוות, אלא שהגילוי של הנצח לבני אדם הופכים את הבני אדם לנצח, שהם כבר לא בני מוות בכלל. יחד העגל וכו', אבל יש שינוי במהות של עם ישראל. אז זה אותו דבר ביציאת מצרים. יציאת מצרים והפסח שאנחנו בעזרת השם עוד כמה ימים אנחנו אמורים לעבור, התכלית שלו זה לשנות העצם של המהות של האנושות, שכל אחד אחד מאיתנו לתת לו מעמד יותר גדול ברוך דיוס, שזה היציאת מצרים הזה משנה. זה לא רק עובדה לצאת מעבדות, אלא שהיציאה הזו בונה זהות חדשה ברוך דיוס, שהוא יסוד לכל התורה, ושהוא ברכה ומקור לכל האפשרות של התורה אחר כך. אז מה זה בדיוק? אז המהר"ל ממשיך ואומר, זה סוד החומר וסוד הצור. אז הוא ממשיך מאוד שם, והוא אומר ככה, הוא אומר, הוא מעריך מאוד, הוא אומר שמצרים זה מצח ים. ים זה 50, כי ידוע, 7 זה 49, 7 זה הטבע,
7 כפול 7 זה 49, זאת אומרת זה הטבע בעיצומה, ו-50 זה כל הזמן המספר שהוא מעבר לטבע. אחרי 50 שנה יש היובל, אחרי 50 יום נתנו את התוירו, יש 49 שערי חוכמה, אחר כך זה הגיל של הקדוש ברוך הוא, כל הזמן יש גם 59 שערי תומו. 50 זה... זה המקסימום, 50 זה למעלה מן הטבע. למעלה מן הטבע, כמו 8 זה למעלה מהשבע, ה-50 הוא ה-8 של ה-8, הוא הרודיו של הרוכניוס. ושם, המצחיים שמים את זה במצח, מצח הים. הרוכניוס עצמה, האינסופיות, ה-50, מצחיים, מצח ים, שמים את זה במצח, מה זה? איך אפשר לשים רוכניוס במצח? איך אפשר לשעבד רוכניוס? איך אפשר לתפוס את רוכניוס ולבטל אותה בזה שהיא עכשיו ממקום לתת חירוס היא נותן עבדות? אז יש, ככה המחל מתאר את זה, גם הפרדיס המדבר הזה, שיש שתי מיני חיים. יש, במצרים יש הרבה רוכניוס, אבל הרוכניוס היא כל הזמן תוצאה של מהלכים. זאת אומרת שקודם כל יש חומר. קודם כל יש חומר, זה א', וכמו פסטלינה של הילדים, שאפשר לתת להם כל מיני צורות. יש את החומר ויש את הצור. הצורה היא שנייה כלפי החומר. זאת אומרת שקודם כל יש חומר, ואחר כך על ידי כוחות חיצוניות אפשר לתת כל מיני צורות לחומר. אז חיים כאלו זה חיים של מצרים. חיים שהחיים עצמה אפשר להגדיר אותה על ידי כל מיני כוחות חיצוניות שחוקקו את הזהות על ידי הכוחות החיצוניות, אז זה נקרא חיים של מצרים. זאת אומרת שיהיה רוכניוס, אלא שהרוכניוס היא רק תוצאה של מהלכים. והתוירו כתוב בדיוק הפוך, הסתכלה באורייסא בברא את עלמא, שהתוירו היא יותר ראשיס מכל החומר, והחומר הוא כאן רק כדי לתת אפשרות של התגשמות של הצורה של החיון. אז איך אפשר להתאגד את זה בחיים? אז קודם כל ביחס שיש לנו עם המצוות, הבית הלוי, כבר דיברנו על זה בשבת שעברה, הבית הלוי מביא את הוויכוח בין הרשע להגדור, והרשע אומר, מה זה עושה לכם? מה זה זה? ועונים לו תשובה שהיא לא מבונת, אומרים לו בעבור זה, בגלל זה, בעבור זה הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מצרים. מה הדו שיח פה? אומר, מה זה עושה לכם? ואומרים לו, משום זה הוא הוציא אותנו מצרים. מה פה הוויכוח? אז הבית הלוי אומר ככה, אומר שהרשע הוא בדיוק במצרים. הוא חושב שלמה אנחנו חוגגים עכשיו את פסח? למה אנחנו אוכלים מצות? למה אנחנו עושים את הסדר? בגלל שיצאנו ממצרים. זאת אומרת, אנחנו גם יכולים לחשוב ככה, יש גם חלק שזה אמת שזה ככה. אבל הוא חושב שכל הרוכניוס, שזה אכילת מצה, שזה אגדה של פסח, כל המצווה של הסדר, היא רק תוצאה של מעשה היסטורי שהיה בהיסטוריה לפני 3,500 שנה. אז הרוכניוס היא תוצאה של החומר. קודם כל היה עובדה, יציאת מצרים. ומזה נולד רוכניוס שנקרא פסח. ככה הוא חושב, אם הוא חושב ככה, אומר הבית הלוי, הוא אומר, נו, כבר עבר הזמן. מה, לעולם ועד נחגוג ונזכיר עובדה שהיה, שכבר עבר אלפי שנים? מה הגדה עונה? אתה לא הבנת שום דבר. אומרים לרשע, לא הבנת שום דבר. בעבור זה, זאת אומרת שהיציאת, אכילת מצו, אגדה של פסח, הרוחניות של פסח הייתה פה, זה נצח. זה היה לפני בריאת סוילו, עד כדי כך שאברהם אבינו היה חוגג פסח 500 שנה לפני פסח. לפני העובדה לפני היציאת מצרים עצמה, הוא היה אוכל, ראשי אומר שהוא היה אוכל מגמר, הוא היה אוכל מצה. והוא היה אכל מצה בפסח, לא סתם היה אכל מצה ככה בגלל שזה היה אוכל טעים, הוא היה אוכל את זה בפסח, כקיום אכילת מצה בפסח, וזה היה לפני 500 שנה לפני יציאת מצרים.
אז מה הפשט? שבאמת התחילת מצה זה סוד של חירוס. והגדת, והסדר והגדה הוא סוד של חירוס, שמשהו שהוא זה צורה מובדלת, כמו אומר המהר"ל, שהיא לא קשורה בשום עובדה. לא קשורה בשום מציאות. ככה הסתכלה בו ראיסה ובראיתה לבה לפני העולם, אשר השם כבר חקק את החוק של אכילת מצה. אלא שהשם לא רצה שאנחנו נהיה עם בעננים, עם שהוא לא קשור למציאות. אז הוא סידר כל ההיסטוריה של מצרים ושל עם ישראל במדבר ובמצרים, כדי שהתגשמות של המציאות של חירוס שנקרא ניסיון במצרים. וזו התשובה שהאגדה אומר לרשע, בעבור זה, משום זה, אתה חושב שאנחנו עושים פסח בגלל שיצאנו במצרים. האמת הוא הפוך. היה יציאת מצרים כדי שנקיים מזאת פסח. זאת אומרת שהחוימר הוא משועבד לרוחניוס, ולא הרוחניוס משועבד לחוימר. וזה מכל החיים. הגאון אומר שהאדם, תכלית האדם זה לבודד, לזהות את המידה הכי טובה והמידה הכי רעה. זה כבר לא קל לעשות, אבל כל אחד צריך לעשות את זה לפי הגרו. אתה צריך לקחת את המידה הכי טובה שלך ולהיות אמיתי עם עצמך, כדי להבין שזה באמת המידה הכי טובה. וגם המידה הכי רעה, אחד זה כעס, אחד זה תאווה, כל אחד לפי מה שהוא. ולארגן כל החיים סביב העבודה בשתי המידות האלו. זאת אומרת, להילחם עד הסוף, מלחמת חוכמה, מלחמת עד הסוף נגד המידה הכי רעה. ולרומם ולשפר ולקדש עד הסוף את המידה הכי טובה. ואם עושים את זה, אז יש קודם כל, זה התכלית של החיים. כך אומר הגאון, שלמה השם ברא אותך, כך השם ברא אותנו, כדי לתקן את המידה הכי רעה ולשפר את המידה הכי טובה. אז ככה זה בדיוק מסתכל בו ראיסה וראית על מה, קודם כל יש תכליס. והחיים החיים סביב כל החיים, כל המציאות, כל הגשפיות, כל מה שקורה, זה רק החיצים זה כדי לעשות את התיקון הזה. מי שחי ככה הוא חי כמו בן חורין. אבל מי שחי, מי שחושב מה שהוא חושב בגלל שחינכו אותו לחשוב כמו שהוא חושב, אם הוא מרגיש מה שהוא מרגיש בגלל שהוא קיבל כל מיני מכות בחיים שנותנים לו הבנה בחיים זה הרגישות שלו היום, אם הוא מדבר כמו הוא מדבר בגלל שככה הסביבה לימד אותו לדבר, אז הוא רק חומר, הוא רק חומר שצורות, שכוחות חיצוניות בנו אותו כמו שהוא. הוא עוד במצרים. הבן חורים האמיתי זה מי שמתקשר לאמת התכליתו של למה השם ברא אותו. אז הגאון זה אחד מהמסלול, מסתמה יש עוד שהוא מתקשר למה השם ברא אותו, וכל מה שקורה הוא רק משתמש לזה כדי להגיע לתכלית. זה מעניין שרב שמחה זיסול בזמן ששאלו אותו מה ההבדל בין רשע וצדיק, הוא אמר משפט ממש תמוע. הוא אמר כוח הציור, ככה הוא כותב בחוכמה ומוסר, ככה הוא כותב, כוח הציור זה מה שמבדיל בין רשע וצדיק, שהרשע הוא אין לו כוח הציור, הוא מה שהוא עצמו. זאת אומרת, זה מעניין גם לראות שהמצווה הראשונה שנאמרה זה ראש חודש, זה קשור לזמן. שהזמן של הגויים, ככה גם הגויין אומר, שהבראשית, מה זה בראשית? הדבר הראשון שהשם ברא זה זמן. הזמן זה גם בריאה. אלא שזה הזמן לכל האומות, לזמן, נגיד, הזמן העולמי. הזמן לכל העולם כולו. שזה הבריאה מפני עצמה שיכול להכיל כל הקוסמוס, כל העולם, כל היקום, כדי שהוא יכול להיות. וזה בראשית. אנוכי השם וראש חודש, שזה המצוות הראשונות שהשם אמר, או בעשרה דברות, או בתורה, זה גם זמן. זה הזמן, ככה אומר הרמב"ן, שאנוכי השם זה זמן. זה זמן חדש לעם ישראל.
נתנו לעם ישראל חודשיים חיים. מה ההבדל בין הזמן של הגויים או לזמן של היהודים? שהזמן של הגויים, הנקודת המשקל שלהם, הכובד שלהם, זה אהבה. כל דבר יש לו הסבר, יש לו פירוש, יש לו פרשנות, וזה גם דס של המערכת, זה גם שכל העולם כולו עושה היום, כל התחקירים באוניברסיטות כל מה, הם רק עושים את זה, הם מסבירים את התופעות לפי מה שהיה. למה הוא עלה לשלטון? בגלל שהיה לבית ג' לפני. למה זה נפל? למה השלטון הזה נפל? בגלל כל הסיבות הם בעבר. בגלל זה כל דבר לא יכול, הוא לא נצח, הוא רק הוא אמור למות פעם אחת, בגלל שאם הסיבות של העבר בונה את ההווה, בזמן שהסיבות אמור להילם בתקופת הזמן שאם יתעלמו מהעולם, אז גם ההווה ייפול. אבל עם ישראל הוא קשור לעתיד, זה זמן חדש. הזמנה זה להזמין למשהו שיתרחש בעתיד. מה זה העתיד הזה? זה ארוך דיוס. זאת אומרת שהשם מחכה מכל אחד מאיתנו, מחכה לעם ישראל, הוא מחכה לכל אחד מאיתנו להגיע לאיזה נקודה. וזה הזמן, זה הזמן שלנו, שהזמן מזמין אותנו להגיע בנקודה בעתיד. והעתיד הזה הוא גם משפיע בהווה עכשיו. אז זה שני מיני חיים. יש חיים שכל החיים של החי הוא נבנה, הוא על ידי העבר. אז זה כל הזמן, זה חומר, כל הזמן זה תולדה, תוצאה ממה שהיה. ויש עובר ויש חיים, שהכוח של החיים, הראשית של החיים, הראשית של האויבה, הוא מושמע כבר ממה שיהיה. בגלל כבר מה שיהיה, כבר משפיע היום. האור של המשיח, של המשיח כבר פועל היום. והמשיח של כל אחד ואחד, זאת אומרת שהתכליס הרוחני של כל אחד ואחד, הוא המנוע, הוא הגורם העיקרי של החיים האמיתיים של תרי. וזה, זה, לצאת ממצחיים בעצם זה זה. הגבוס השם ממשיך, והוא אומר שיש בספר היצירה, כל חודש יש לו חלק מהגוף, אדר זה היה אף, זה גם כל חודש יש לו אות, וחודש ניסן זה פה, כמובן פסח, פה, וזה אבב. אבב זה כלפי מה שדיברנו עכשיו, אבב הוא יכול להיות גם עבר, גם עתיד, זה החירות לגבי הזמן. אבל הפה הוא גם עניין הכרחי בפסח. מה עושים בפסח? גם אוכלים, וגם מה עיקר המצוות? לאכול ולדבר. הכל סביב הפה, לאכול ולדבר. ידוע שמשה לא רצה ללכת בזמן שבטלו, הוא דיבר עם הקדוש ברוך הוא שבוע שלמה, אומר רש"י, שהוא לא רצה ללכת בשליחוס לגאול את עם ישראל. הוא רצה שזה עם ישראל יעשה. יש מפחשים בגלל שאם הקדוש ברוך הוא בעצמו בלי שליח, בלי משה, עושה זה היה נצח ואף פעם לא היה שיעבוד לעם ישראל. יש כל מיני פירושים למה הוא לא רצה ללכת. אחד מהפירושים שהמהר"ל אומר, שהוא חשב מה שאנחנו אומרים, שהפה, הדיבור, מצרים, אמרנו מצרים יש לה כוח לשים את הרוח ניוז בבית סוהר. זאת אומרת, שהחומר הוא לפני הצור. ומשה חשב שזה כל כך חזק את זה במצרים, שלא ייתכן שהדיבור של מוישה רבנו יכול לשחרר עם ישראל בזמן שהדיבור הזה בעצמו הוא משועבד במצרים. שכל דיבור במצרים משועבד. אז החירות לא יכול להגיע מהעבדות. זה היה קושה של מוישה. והשם אמר לו, אני אהיה איתך, אני אהיה איתך. יותר מזה, אומר המהר"ל שיש שלוש דרגות בדיבור. יש דיבור, שכל דיבור מלשון דבר, שכל דיבור נותן, אומר את הדבר, בוא נגיד ככה. אני אומר שולחן, בדיבור יש את השולחן. אני אומר כיסא, בדיבור של כיסא יש את הכיסא. זה דרגה הכי נמוכה של הדיבור. יש, זה דיבור. יש להגיד, שזה מלשון אגודה, שיש, הדיבור עושה קשר בין שתי אנשים. לפני שמדברים, השני מוכן לשמוע. זאת אומרת, בתופעה של דו-שיח, יש המון מוסר.
יש כבר המון מוסר, יש חלוס של מוסר. בזה שמוכנים לשמוע לפני שאני יודע מה שאני אגיד, זה כבר מראה על אמונו. זה כבר מראה על יחס נפלא בין אנשים. מי אמר, אולי אני לא רוצה לשמוע. מי אמר שתגיד משהו מעניין? תכתוב לי מה שאתה רוצה להגיד, אולי אחר כך אני אשמע. זה כמין נעשה ונשמע כזה. זה כמין נעשה ונשמע יומיומי. שאני יש אמון, בלי אמון אין חיים. זאת אומרת, הדיבור זה גם יחס של אמון בין אנשים. ויש הדרגה השלישית שהכי גבוהה, שזה אמירה, שיש לשון א', אמירה זה מתחיל ב-א'. זאת אומרת שיש בדיבור אפשרות של להתקשר על ידי הדיבור על השויש, על השויש, על ה-א', וזה גוף השחרור, וזה גוף ההירוס, וזה גוף הפוקע כל שעבוד. זאת אומרת שבחוויה של דיבור יש כל החוויה של שחרור, של חירוס, באמת. ומה פשט בזה? אז דומם, חומר לא מדבר. חומר לא מדבר. גם בהמות לא מדברים. חומר לא מדבר. מלאך, אפילו אם הוא מדבר, זה, לא, זה רק דיבור. הוא רק אומר. הוא רק מביא את ה, מה שהשם אומר לו להגיד. זהו. אין בחירה במלאך. זאת אומרת, אין סופיות גם לא מדבר. בגלל שאין סופיות יודע את הכל, אז לא צריך להגיד. הייצור היחידי בעולם שיש לו כוח הדיבור האמיתי זה האדם, בגלל שהדיבור זה פלא, שזה שילוב בין חומר למחשבה, וזה גוף הבחירה. זה בגלל שהאדם הוא, הדיבור זה גם הגוף מדבר, וזה גם מושגים, רעיונות שבאים מהנשמה, והשילוב של שתיהם ביחד זה פלא, כי יפרי איש נדר. זה פלא, זה פלא. והפלא הזה הוא בעצם החירוס. אלא מה? שוודאי שבכל דיבור זה הבחירה, או שהדיבור יהיה משועבד, שהדיבור רק אומר את החומר, או שהדיבור מחדש ומתקשר לרוח דיוס. וזה לא, זה לא כמו שאמרנו בפסח, גם אוכלים גם מדברים. זה עיקר המצווה. זה, בזמננו זה אולי המצווה היחידית שיש, מצווה דאורייתא לאכול. וזה באותו מקום, אוכלים ומדברים. וכמובן שהשם לא ברא פה אחד בגלל שהוא רצה לחסוך בבריאת האדם, אלא בגלל שבפה, איפה שנכנס את החיים, צריך לצאת את החיים. להוציא את החיים במקום שהחיים נכנס. זאת אומרת שכל פסח, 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 כל פסח זה להפוך מה שהיה אמור להיות סיבה לשעבוד, שיהיה סיבה לחירוס. התאווה, האכילה שיכול להיות משהו בהמה, בהמתי לגמרי, גם בהמה אוכלים. באותה מקום יש פה את הפה שמדבר, שזה העץ, שזה השיא של הרוכטיוס. בגלל זה גם מצה ומצה וחמץ זה בדיוק אותם אותיות, חוף מיהר, כידוע, החטא שמתחלף לה, שגם החטא והאם דומים מאוד, אלא שיש פתח קטן למעלה. וגם המצה זה לא מצה אם זה לא בא מהמינים אי אפשר לצאת, אפילו אין שום הם חמץ בכלל במצה של אורז, ועדיין לא יצאנו טעם כאיקה, אולי טעם כאיקה, זה המחלוקת הגדולה אם צריך כדת כאחידת פרס או לא, אבל ודאי שצריך דבר שיכול להיות כמו הגמרא אומרת, רק הדברים, רק מהכמח שיכול להביא חמץ אפשר להוציא מצה כדי לתת את חובת הזה. זאת אומרת שהדבר עצמו שהוא הסיבה לשעבוד הוא הסיבה לחירוס. בגלל זה גם אוכלים את המרור, כדי שגם המרור, גם השעבוד עצמו, גם הזכר לשעבוד הוא חלק מהחוויה כדי להשתחרר. אז מה זה אומר? איך זה עולה? אז כתוב בגמרא שהלוחות זה חירוס. אל תקחה חרות על הלוחות אלא חירוס על הלוחות. למה זה חירוס? למה התוירו זה חירוס? במה זה חירוס? זה אמס. במה זה חירוס? מה זה חירוס? אומרים, מה זה חירוס בעצם? מה זה להיות בן חורים? אין בן חורים אלא מי שעוסק בתוירי. מה זה להיות בן חורים? אם שואלים באמת מה זה חירוס?
אם מחפשים הגדרה אמיתית בזה להיות בן חורין, מה הייתם אומרים? מה אנחנו, אז המהר"ל אומר, חירוס זה להיות באמת את עצמך עד הסוף. אבל איך? אם אחד הוא רק, כמו שאומרים היום בעולם החוץ לתרי, צריך לפתח את הילד, צריך לפתח את הילד, כל כך לפתח את הילד, בסוף הוא לא רואים את הילד בכלל. זאת אומרת, יש ג'ין שתהיה את עצמך, זה ממש, זה אפיקורס. מה זאת אומרת, אנחנו עבד השם. בצד, זאת אומרת, אחד שהוא רק את עצמו, זה משהו עצוב בסוף. שאין לו שום מציאות, אין פה חיים. בגלל זה רק משהו, החומר בסוף הוא עצוב. הוא עצוב מאוד. אין לו עתיד. בצד שני, אם אחד הוא רק אומר את התורה, הוא רק עושה את התורה, הוא רק עושה מה שהתורה רוצה ממנו, זה נפלא. זה מעלות גדולות מאוד. אבל הוא לא שמח. בגלל שהוא לא קשור לעצמו, לא קשור לעצמו. הוא עושה דברים גדולים, הוא עושה בגלל שצריך לעשות. אבל מה הקשר בין זה ואני? אני שם את מה הקשר? החירוס זה בזמן שאחד מגלה את הסוד הגדול, וזה פסח. שהתורה זה אני ואני הוא התורה. התורה מגלה מה שאני, ובזמן שאני מגלה מה שאני, אני התורה עצמה. כמו שרש"י אומר, שכתוב, ויצא באדם שתי יוד, אחד עולם מה זה, אחד עולם מה בו, זאת אומרת שהאדם הוא כפול. שיש לו מעמד כפול, מעמד שהוא הוא חי כאן והוא חי לנצח באותו רגע. הוא חי כאן והוא חי לנצח באותו רגע, והנצח הזה זה את עצמו מתורגם בתורה, והתורגם מתרגם לעצמו. זאת אומרת שיש פה מעמד שזה כל העבודה של פסח, שהתרגום האמיתי של החיים, אבל החיים לא כמו אני כאן והתורה עליי. ואני עושה מה שהתורה אומרת. אלא שבזמן שאפשר לתרגם את החמץ למצה, את החמץ למצה, זאת אומרת לחומר לרוכניס, זאת אומרת לעצם הזהות של כל אחד ואחד עם האישיות שלו המיוחדת, לפן של תורה, לפן של הבנה מחודשת של תורה, לפן של עשיית המצוות באופן שהוא צריך לעשות עם כל הכוחות שלו, עם האישיות שלו, זה הקרבה האמיתית והתקרבות האמיתית לקדוש ברוך הוא. וזה החירוס. בגלל שהחירוס האמיתי זה להיות את עצמך בתורה, או לגלות את התורה שיש בתורה עצמך, אם אתם רוצים. או לגלות כל, כמו כשהגויין אומר שכל אחד יש לו עוד בתורה. יש אומרים שבזמן שהוא ראה מישהו, הוא אמר, אתה האות הזה, אתה חלק האות הזה, אתה ממש עוד קטן מאוד, חלק קטן מאוד מאוד, וצדיקים גדולים, הוא אמר, אתה מילה, מי שהיה מילה, זה היה פשש. ומשה רבנו היה כל הספר. בסדר, כל אחד לפי דרגתו, אבל כל אחד הוא משתייר לתורה, זה ודאי. כל אחד הוא חלק מהתורה, והתורה הוא חלק ממנו. והאחר הוא זה רק להתייחס לתורה, במובן שאני תורה ותורה הוא. והתורה זה אני. אבל זה לא שאני חדש, כל מה שאני אומר זה תורה, וכל מה שהתורה אומרת זה אני. אלא שזה להגיע לרמה של הבנה בתורה, שמה שמבין זה אני. ולהבין את עצמך בבחינת עבד השם מוחלט, שמה שאני עכשיו מבין את עצמי זה תורה. ומי שמגיע לכזה תודעה שהחיים שלו זה תורה, והתורה שהוא מבין זה לא רק תורה שהוא שמע. יש אנשים שכל החיים חוזרים על אותם מהלכים. זבדינים, קושיית ירוץ, זבדינים, קושיית ירוץ, זבדינים, קושיית ירוץ. נו, יפה. כל החיים. אותו ספרה. אותו מהלך. אם זה הם, טוב מאוד. אבל העצם של לימוד תורה זה להבין את התורה עם הכוחות השכלית ורוחנית וגם רגשית. שכל אחד יש לו, שהוא יוצא מן הכלל, שהוא מיוחד במינוי, ולשבת את זה להבנת התורה. זה תורה, וזה שמחה, וזה חיים, וזה חירוס. וזה מה שצריך לעשות בפסח. בהגדת פסח, זה גובה מה שקורה. התם, שהוא דבר רוחני, התם של המצה, שהוא דבר גשמי לגמרי, נהפך לחוויה רוחנית הכי עליונה.
והדיבור של ספרויד אומר, הבריסקה רוב אומר, הוא הרב חיים אחד משתם שכחתי, אומר שעיקר סיפור יציאת מצרים זה לפלפל בעל החוס בפסח. זאת אומרת שזה, מה הוא אומר? בזמן שבריסקה אומר לך את זה, מה הוא אומר? הוא אומר שזה התענוג של פסח. התענוג של פסח, השמחת שוינטוב של פסח, השמחת שוינטוב של ליל, זה לפלפל בעל החוס בפסח. זאת אומרת שהרוך ריוס נהיה משהו יותר גשמק מעוגה ומדבש. אז הרוך ריוס צריך להיות גשמק כמו דבש, והמצע צריך להיות רוחני כמו רעיון ומושג, וזה פסח. בעזרת השם.